נקסטייג' הוקמה בעצם לפני 3.5 שנים, חברת בת של נקסטאר וחברת פרפן שהגיעה פה את הפסיליטיז, אני חושב את זה אולי יותר יפן. מה 30 מינות? אני אגביר את הפרפן. זה חבר קטן, אבל... אני אגביר את הפרפן. בעצם, אני רוצה, אני ככה אקפוץ, כי הרבה כבר אנשים דיברו על השוק ועל הפיתוח, ודאדי דיבר על זה, ויובל דיבר על זה, בסוף, רפי דיבר בסוף על, על העניין של פיתוח תרופות, נכון? שאלתם את פריגו, למה פריגו לא נכנס? אבל רפי יודע שפיתוח תרופות מתחיל בשלבים ראשונים, הרבה פעמים בסטארט-אפ, שמגיע, מפתח את זה, מגיע לפייס 2, מגיע לאן שהוא לא מגיע, ואז חברות התרופות מתחילות, הגדולות מתחילות להסתכות, אחרי פייס 2. ובעולם הזה יש ישראל היא מאוד מאוד פעילה. חזרתי מקנדה לפני 1.5 חודש, הייתי אצל אחת החברות שאנחנו עובדים איתן, זו חברה של כמעט 5 מיליארד דולר היום, יותר מ-150 דונם גידול בבניין, וחדר ה-R&D שלהם הוא חצי מהגודל של החדר הזה, כשה-HPLC'ים יושבים בתוך ארון שירות. ואתה שואל אותם איך זה יכול להיות שהמכשור יושב בתוך ארון שירות ואין לי מקום לשבת, כל סנטימטר הולך לגידול. וחברות בקנדה, חברות באירופה, נמצאות ברמת ה-R&D מאחור. החברות הקנדיות, המשפט היה מאוד ברור, אנחנו נמצאים בדור ראשון היום. אנחנו אפילו לא יודעים לחשוב על דור 2. בישראל, תמיד היה, גם בתעשיית התרופות, עשייה מאוד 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 משגשגת של סטארט-אפים, של אינובציה, ברמת הרעיון, ברמת הסיד. ושם הכוח שלנו. נקסטייג' היא בעצם חברת בת של חברה שנקראת נקסטאר. נקסטאר היא חברת פיתוח וייצור של תרופות ואביזרים רפואיים. כל שרשרת הפיתוח הכימי בעצם של מוצרים מרעיון עד למוצר מסחרי. ופה דיברה טל על השיתוף פעולה עם האוניברסיטה העברית. הקפיצה ממחקר שקורה באוניברסיטה על בנץ' למוצר שהוא מוצר מסחרי עם תהליך מסחרי, עם יכולת לעשות לזה סקייל-אפ, עם יכולת להגיע למוצר שהוא מוצר קונסיסטנטי, היא לא פשוטה, היא לא קלה. מה שאנחנו עושים אצלנו זה אנחנו פוגשים המון מהאקוסיסטם הזה, ושם אנחנו נכנסים, אנחנו בעצם יודעים לקחת את הרעיונות האלה ולהביא אותם לכדי מוצרים מסחריים. צורת העבודה שלנו, ואני אקפוץ פה קצת על דברים שהם פחות רלוונטיים, רק שתבינו, שיעור הצמיחה במו"פ, הסטטיסטיקות האחרונות מדברות על השפעה שנתית של 4 ביליון דולר על תעשיית התרופות שנובעת מתוך קנאביס במדינות שהן legalized, במדינות שהן medicalized. הירידה במחירות בתרופות שנמצאות על אותה אינדיקציה היא ירידה מאוד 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 משמעותית, וחברות התרופות הסתכלו על זה. שאלנו את פריגו, לא תהיה להם ברירה, הן חוטפות את זה כל שנה בדוחות. חברות שנמצאות על אותן אינדיקציות שקנאביס יושב עליהן רואות את ההשפעה של קנאביס על השוק שלהן, והם התחילו, והצטרכו להתחיל להסתכל על זה. רפה התחילה. רפה התחילה, נכון. אבל חברות, אם אנחנו מסתכלים על חברות גדולות, הביבי, אמג'ן, פייזר, חברות שנמצאות בעולם האינובטיבי, אתה יודע, דיברנו קודם על פריגו נמצאת יותר בעולם הגנריקה, אנחנו מדברים על חברות שנמצאות בעולם האינובטיבי, הם התחילו להסתכל על זה, ייקח להם עוד 2, עוד 3, עוד 4, הם יעשו מה שחברות תרופות עושות. הם יגיעו לשוק, הם יעמדו על גבעה גבוהה, יסתכלו מסביב, יגידו איפה יש פה הזדמנויות, מי עשה את מה שהוא עשה, איפה אפשר לקנות נכסים של נכסים שכבר התקדמו. ואם אנחנו מסתכלים היום על כמות המחקרים שקשורים לקנאביס, זה המספר. מחקרים פעילים שקשורים לקנאביס בעולם היום, למעלה מ-23,000 מחקרים. אבל השאלה, ואמרו פה קודם, היו כל מיני הצהרות, יש המון מחקרים ורואים השפעה. כמה מתוך המחקרים האלה הם מחקרים שבאמת אפשר אחר כך לתרגם אותו לכדי מוצר? אין לי את המספר, אני אומר לכם הרבה פחות. הרבה פחות, כי המחקרים האלה הם או ממידע שהוא מידע רנדומלי, או ולא ברור מי לקח, כמה לקח, מה קבוצת החולים, איך הלך. לתרגם את זה לדאטה אמיתי שהחברות יכולות להתבסס עליו, ממוצר שהוא מוצר אדיר בהתחלה שלו, ולא קנאביס. החברות לקחו
המטופלים לקחו קנאביס, אוקיי? לכאן איך אני מתקדם מפה. אז פה אנחנו מדברים על, באמת על ההבדל בין מחקר אובייקטיבי למחקר תצפיתי. זה השרשרת של איך מפתחים מוצר. זה מאוד מאוד מסובך לפתח מוצר לשוק הפארמה. זה לא פשוט. זה לא שני... אני גם הייתי בעולם ההייטק בעוונותיי באיזשהו שלב. זה לא אתה ואני, בואו נלך רגע לגראז', נשים איזה ראוטר, שלושה מחשבים ובואו נעבוד על זה. זה לא עובד. Quick and dirty לא עובד. צריך להתחיל בהתחלה כמו שצריך. צריך לחשוב על הניסוי, לחשוב על תהליך הפיתוח. לחשוב על כל מה שאנחנו עושים. מה שאנחנו עשינו עם האוניברסיטה העברית, ובאוניברסיטה העברית יש היום 40 מעבדות, אני חושב כבר, במרכז למחקר קנבינואידי, 40 מעבדות שמתעסקות בקנאביס, ויישום הוא אחד מגופי היישום היותר פעילים היום בשוק הישראלי. אני חושב שמה שירון דניאלי עשה שם הוא מהפכה. סליחה, מה זה 40 מעבדות? מה עושה? כל מעבדה מתעסקת בתחום אחר בקנאביס? החל מהפקולטה לחקלאות, דרך הבית ספר לרפואה, דרך הבית ספר לרוקחות, דרך הבית הספר לכימיה. יותר נכון, 40 חוקרים. 40 מעבדות, זה לא 40 חוקרים. יש מעבדות עם 20 חוקרים בפנים. אבל זה לא מעבדה, זה צוות מחקר. בסדר, קיבלתי את התיקון של רפי. 40 צוותי מחקר. אבל לא לקנאביס. 40 צוותי מחקר בחוק שמתעסקים בקנאביס. רק בקנאביס? בקנאביס. במרכז זה מחקר קנבינואידים. ויש להם את הזכות שבאמת שפרופסור משולם נמצא לידם, אז זה נותן מהנופך שלו, אין פה שאלה בכלל. ועדיין, החוקרים האלה עכשיו חוקרים וצריכים בסוף את הדברים האלה לתרגם לכדי מוצר. גם דדי יש לי המון כבר, אין פה שאלה. אז שיתוף הפעולה שלנו, אני אגיע למה אפשר לעשות פה, שיתוף הפעולה שלנו עם האוניברסיטה העברית, בעצם יצרנו מערכת שבה באופן רבעוני, באופן שוטף, יש לנו ועדה משותפת, האוניברסיטה העברית פונה אל החוקרים שלה, פונה אל המעבדות השונות, מביאה מהם רעיונות למחקרים, רעיונות ל-IP חדש שאפשר להגיע אליו. אנחנו מציעים את השירותים של מה שאנחנו יודעים לעשות, שזה כל דבר החל מייצור חומרי הגלם, דרך הפורמולציה האינובטיבית, דרך האנליטיקה, הביו-אנליטיקה, ייצור לניסויים הקליניים. כל הדברים האלה אנחנו עושים, אנחנו מציעים את זה בעצם לחוקרים כמשהו, כריסורס שהם יכולים להשתמש בו, כדי לקדם את המחקר שלהם, שאני פה, אל תתבלבלו, לא פילנטרופ. אני חברה מסחרית ויש פה מטרה. המטרה שלי היא לראות ולהיחשף לכל המחקר המאוד מאוד מעניין הזה שנמצא באוניברסיטאות. שהוא לא יישאר נעול שם, שהוא לא יישאר באוניברסיטה בלי יכולת להגיע לפיזביליטי. היכולת שלנו בתור חברה להביא מוצר לפיזביליטי בצורה רזה ויעילה היא מאוד מאוד גבוהה. אז אנחנו באופן רבעוני בוחנים את הפרויקטים האלה ומחפשים ביחד עם האוניברסיטה העברית לאיזה פרויקטים אנחנו מעוניינים להיכנס במשותף. וכשטל בעצם הגיע, טל עשתה דבר חכם, היא הלכה ישר לאימא שלי. אז זה ישר מגייסים את כל החברה, ישר החברה מתגייסת. אז כשטל הגיע אלינו והתחיל ככה להיות דיבור פנימי אצלנו, אנחנו היום מבינים, יש אקוסיסטם מאוד מאוד שונה של סטארט-אפים במרכז, סטארט-אפים בצפון, סטארט-אפים בדרום. אנחנו היום בתהליך להקים שלוחה שלנו בצפון, בגלל שיש שם אקוסיסטם אחר, זה פשוט לא אותם סטארט-אפים, ואותו דבר נכון לפה. בסורוקה פרופסור נובק עושה הרבה מאוד בתחום הקנאביס, יש הרבה מאוד מחקרים, עכשיו מקימים מרכז ביחד עם עוד חברה שאנחנו עובדים איתה בתחום הניסויים הקליניים. סליחה, גם בבר אילן פרופסור יגאל כהן עושה איתנו מחקרים, אז אולי אנחנו צריכים להתחבר. יכול להיות, רק שבר אילן זה באזור חיוג הלא נכון. סליחה? סורוקה זה 08. אני מנס ציונה, אני ה-08 הראשון. אני אסדר לך מספר וירטואלי, אין בעיה. אני אגיע לך לכל נקודה. אז כל מה שאני אומר זה שיש מקום לכל הדבר הזה, ויש פה אקוסיסטם מאוד גדול של מחקר ואינובציה, והרעיון פה הוא בעצם ליצור מקום שאפשר להביא את החברות האלה, אפשר להביא את הרעיונות האלה, אבל אפשר גם להביא אותם למקום שבו הם מתקדמים למוצר שאפשר להציע אותו החוצה. אנחנו היום עובדים בתוך האקוסיסטם שלנו ב4 טירים מרכזיים, מעבר למרכז שזה אני,
זה מה שאני יודע לעשות, היכולות שלי, אני לא המרכז, אבל זה היכולות של מאיפה שאני נובע. אז בפריפריה הראשונה יש בעצם את מוצרי הפורטפוליו שלנו, זה מוצרים שאנחנו השקענו בהם, שמנו בהם כסף, הבאנו, הם מוצרים שנמצאים תחת הגג שלנו ואנחנו מפתחים אותם. ב-outer circle בעצם יש את הפרטנרס, הפרטנרים שלנו זה האוניברסיטה העברית וחברות שעושות ניסויים קליניים וחברות דיווייסים שיודעות לקחת את התרופה ולשים אותה על הדיווייס הנכון או להציע פתרון אינובטיבי לטובת אותה חברה שלכם בתחום הפיתוח, אם זה חברות דאטה שעושות דאטה אנליסיס של דאטה של חולים, אלה שותפים אינרנטיים שבעצם מרחיבים את סט היכולות שלנו ונותנים לסטארט-אפיסט או ליזם הרבה מאוד יכולת. ובצד החיצוני זה בעצם שותפים שיושבים לנו מאחורה, שזה חברות שמחפשות אינובציה לטובת החברה שלהם. בין אם זה חברות המגדלים מקנדה ומארצות הברית, בין אם זה חברות שיווק והפצה מאירופה, חברות תרופות, חברות מזון ומשקאות. אנחנו בקשר עם לא מעט חברות כאלה, אנחנו בעצם זרוע פיתוחית של חלק מהחברות האלה. הן מסתכלות על השוק הישראלי ואומרות, פה יש אינובציה, איך אני מתחבר לאינובציה הזאת? ואיך אני יודע לזהות מה יכול להגיע לשוק שלי בעוד שנתיים, שלוש, ארבע, חמש ולהיערך לשם. אז המחשבה פה היא בעצם לנסות ליצור אקוסיסטם, אורה יצאה, ברחה מהפריים, אבל לנסות ליצור פה אקוסיסטם שיודע לשבת פה, להתחיל את הפיתוח מהשלב הראשון שלו, להגיע לבתי החולים לניסויים הקליניים, להגיע אלינו לכל יכולות הפיתוח של המוצר ולהגיע בסוף לשותפים שלנו ברמת המוצר המוגמר או ברמת המוצר שאפשר כבר להציע אותו למחירה, לחברות גדולות יותר. זה בגדול מה שאנחנו עושים. אני פותח שאלות, אתם מוזמנים לשאול. יכול להיות שפספסתי? בטח. אתה יכול לתת איזשהם דוגמאות להצלחות שלכם שעברתם מפאזה 3? אז בוא רגע נפריד בין קנאביס ללא קנאביס, בסדר? קנאביס אנחנו יודעים איפה העולם נמצא, אנחנו מדברים תרופה על תרופת תקופת הפיתוח של תרופה היא בין 10-15 שנה, רפי, מתי נקסטאר היא נוסדה, אנחנו בדיוק 13 שנה עכשיו, אז אנחנו בתפר. זה לא היה נקסטאר, אמינו לפארמה. אז היה אמינו לפארמה, נכון? אז אנחנו היום 12.5, 13 שנה כבר קיימים, אז כחברה בתחום הפארמה אני יכול להגיד ככה, יורוג'ן, מסתרת, היא חברה שפותחה אצלנו במעבדות שלנו. על קוברה שנכשלה איפה שנכשלה, אבל נקסטאר הייתה אקוויטי פרטנר ועל קוברה הייתה חלק מהותי מהפיתוח של המוצר. רוב שלי, מדיטור, פארמה. נוירודרם שנמכרה למיצובישי פארמה, אנחנו עשינו את הפיתוח שלהם, את פיתוח השיטות האנליטיות, את הייצור. פוליפיד, חברה שחלק מכירים, פוליפיד, אנחנו היום היצרן שלה לפאזה שלישית ב-FDA. אנחנו נבדקנו FDA, אנחנו נבדקים על ידי אירופאים באופן תדיר, אנחנו מחזיקים EU Pharma GMP, GLP, ISO 13485 ל-Medical Devices. שרשרת הרישיונות והיכולות שלנו היא מאוד רחבה, דיברו פה קודם החברות האחרות בתחום הייצור, על ה-GMP, על ה-IMC GMP והתרגום של ה-IMC GMP, אנחנו מדברים פארמה, צריך לדבר פארמה. האירופאים, צריך להסתכל על זה בעיניים האירופאיות ולא בעיניים של השוק הישראלי או בעיניים האמריקאיות. וזה משהו שאנחנו כבר עושים הרבה מאוד זמן, בהרבה מאוד פרויקטים. זה המספרים, עד היום יותר מ-2,000 פרויקטים, יותר מ-80 מוצרים אינובטיביים שהיינו מעורבים בפיתוח שלהם, ויותר מ-300... ידי הפשלה זה מושג קיצוני, מאוד רחב, פרויקט שהיום נמצא פעיל בסוף פאזה שלישית, שנייה או בתחילת פאזה שלישית, זה פרויקט מוצלח מבחינתי, אז אלה פרויקטים מוצלחים, כולל IP שלנו, יש לנו היום דרג דליברי שלקחנו לפני כמה שנים טובות מהטכניון, לדליברי של תרופות לתוך המוח עם דרך ה-BBB, שאנחנו מפתחים כבר 3 שנים במימון מדען, ותורגם גם לתחום הקנאביס, אז אנחנו נמצאים בעולמות האלה בצורה מאוד מסיבית. יכול להוסיף פה משהו? קטונתי, אז את החברה הזאת שהוא תיאר, זה בעצם חברה שאני קניתי מפארמוס, מישהו שמע על פארמוס. אז כשפארמוס הייתה בירידה, אז האנשים של פארמוס הציעו לי לקנות את זה, אני המקים של אמינולאב. וניהלתי את אמינולאב,
אז הציעו לי גם את זה. רפי מצטנע. רפי הוא ההתחלה של תעשיית הביופארמה בישראל. אני רוצה באמת להגיד לכם כמה דברים, כי אני בא מהצד שלכם. כי שמעתם פה כל מיני אנשים שבאים מהצד השני. הוא במקרה בא מהצד שלנו, כי הוא מפתח. אבל אנחנו שומעים את השר הזה ואת ה... ואני בא מכם. ואני רוצה באמת להגיד לכם כמה דברים. גם להגיד לכם למה באתי לכאן. כי יש לי חברת תרופות. אני פיתחתי כבר תרופות ממש. ואברהם, נכון? אברהם. אברהם... בא ואמר, לפתח תרופה זה מאוד קשה. יש כל הפרקליניקה, IND ל-FDA, ניסויים קליניים, פייס 1, פייס 2, זה לפעמים לוקח 20 שנה. אגב, טבע פיתחה קופקסון, שזה אחת התרופות היחידות שקיבלו אישור, זה לקח להם 20 שנה. כשהם הגיעו לגמר, כבר לא היה להם פטנט, בגלל שכבר עבר הזמן, ואז הם הלכו על פטנט של פורמולה. זה סיפור קשה מאוד. כשאנשים מדברים על זה שמקנאביס נעשה תרופה בדיוק כמו שיש בעולם התרופות, הם לא מבינים מה שהם מדברים. כי קודם כל, בגלל שהקנאביס הוא צמח, אין צורך בזה. וברור שזה יהיה איזשהו תהליך ביניים. למה אין צורך? לא הבנתי, תסביר לי. אין צורך, מכיוון שזה מגיע מצמח. אוקיי. זה לא מגיע מאיזה סינתזה של מולקולה. אבל תן לי להמשיך את הקו, עוד מעט אני אענה לך, בסדר? רק פשוט אני רוצה... רפאל, אז שתי דקות, כי ארז צריך לדבר, ואנחנו רואים שאלות לאברהם, ואז נמשיך. רק שתי דקות יש לי? אתה יודע כמה... קודם כל, אני מאוד אוהב לדבר. אבל אין לך ערב שלם איתם כדי לדבר על האחרים, אבל בואו לעבוד בלוחות הזמנים שהקצנו, כי אנשי הממשלה מחכים בחוץ. שתי דקות... אז מה שאני רוצה לבוא ולהגיד, בעניין הזה שהוא דיבר, ש... שמתם לב, הוא בעצם בא ודיבר על הצד של הפיתוח בלי לדבר על הצד של הגידול. וזה רעיון מצוין. כי בסך הכל, כל העניין של גידול, בסופו של דבר יהיו מלא מגדלים. כל אחד יוכל לגדל, כי את הידע הזה... זה שנייה, סטנדרטים מאוד גבוהים. שנייה, יוכלו לגדל המון, כי הידע הזה יותר נפוץ ויש יותר מומחים בעניין הזה. ומה שיקבע פה זה בדיוק אותם מוצרים שמפתחים, שמיוחדים על קנאביס, ועליהם יוכלו לעשות את האקזיטים הגדולים. מה שיקרה זה המחיר של הגרם קנאביס ירד, והוא היום 12-17 שקל, והוא ירד עד 2 שקל, ומזה לא יעשו כסף, כי הרגולציה של החוות נורא עולה, ויש לך המון כסף לבזבז שם. ואנחנו, אגב, אני שמעתי המון הרצאות של בעלי חוות, שאמרו, לא הרווחנו, לא הרווחנו, 12 שנה אנחנו עוסקים בזה, לא הרווחנו. אבל אנחנו מרוצים, כי פיתחנו זנים, והתחלנו להתאים את הזנים למחלות, ואגב, על זה יש לי המון לדבר, כי אני דווקא מהתחום של תרופות, שפיתחתי כבר תרופות, אז אני... אז ככה, בגלל שאין לי הרבה זמן, ואני לא יכול להמשיך, אני רק אגיד, שני בעיות יש היום בשוק בכלל, בשוק הישראלי בפרט, המוצרים לא נקיים, כי אין מעבדות מספיק, הרגולציה קשה מדי, ואז המוצר בא עם מובשים, הוא בא עם שיריות חומרי הדברה, ונותנים את זה לחולים, כי זה מה יש, זה דבר אחד. דבר שני, אין מספיק תאום בין הקנאביס למחלה. זה לא מתחבר. אני מדבר הרבה עכשיו עם מאירי, פרופסור מאירי, ואני הולך להיות שותף איתו בפיתוח של כמה תרופות לסרטן על בסיס קנאביס, כי אני מכיר את כל הטכנולוגיה של ההפרדות של הקנאבואידים במכשירים פרופרטיביים. אבל מה שאני רוצה להגיד, שזהו, וכל הדאטה הזאת שאנחנו צריכים כדי לפתח תרופה ולבחור את הקנאבואידים המתאימים לאינדיקציה, זה אני לוקח מדאטה, כי אני לא מתחיל את זה מההתחלה, אני כבר לוקח את זה ב-80% מהדרך, באיזשהו זן שאני רואה שהוא מתאים לאפילפסיה, וממנו אני מתחיל לעשות את הפינישים. אז כל העניין הזה של זיהומים ואי התאמה של הזנים לחולים, זה הבעיה המרכזית שעליה צריך לעבוד. אבל אנחנו למשל, בתוכנית שאנחנו עשינו לעסק שלנו, בכל זאת רצינו שתהיה חווה שלנו, שלא נהיה תלויים במגדלים.
אנחנו יודעים איזה זרע אנחנו שמים, מה יוצא ממנו, אנחנו מייצבים אותו, מוציאים את ההרכב שאנחנו רוצים, והוא משמש לנו את הבסיס לפיתוחים שלנו. אם תרצו, אני יותר ארחיב את זה, אבל... עדיין יש לך שונות בין גידול... נכון, נכון. אין לי זמן לדבר על כל נושא היציבות. מה שאתה רוצה, אבל בטח שיש תהליך של יציבות וכל זה. אתה לא יכול, אם אתה מגדל באדמה, אתה לא יכול לצאת... בסדר, אבל אין לנו זמן לפתח את זה. אני רק אמרתי... חברים, שנייה. זה לא מסלול הייאוש. בואו שנייה, רגע. זה הזמן של אברהם, בואו, אחר כך נעשה... אני רק אגיד מילה אחת, תודה לרפי. אני רק אגיד לכם מילה אחת, נערים פה לטל. יש איזה דיבור על בועה, וכמה עוד מקום יש לנו, וכמה עוד זמן יש לנו, וקצרים. כל הדברים האלה שרפי דיבר עליהם הם בדיוק מביאים אותנו לשם. יש עוד, אנחנו בהתחלה, אנחנו פה, למטה, ברמת המחקר, ברמת להבין התאמה של חומר להתאמה של אינדיקציה, שבסוף לשם יגיע המוצרים, לשם יגיעו, משם אתם שם מיוחדים. אנחנו, יש עוד 20 שנה של לחקור עד שנגיע לשם. אם נמצא את הכל ונגיע למסקנה שאין כלום, אז בעוד 20 שנה הילדים שלנו יבטלו את התעשייה הזאת. תזה שלך. אבל כרגע יש עוד המון המון זמן לסטארט-אפים, להגיע, להתחיל, לחקור, ללמוד, להתחיל את התהליך הזה, שהוא תהליך ארוך, יקר, כואב, אבל עם הרבה אפסייד בסוף שלו. אתה יודע, זה ה... שלוש שנים. יש כאן מישהו שאלה? אם לא, אתם מוזמנים לפנות לרפי. מי שרוצה, אני אמר לכם, אני לא מדבר, אבל... תודה רבה לאברהם, אנחנו נתארז. נדבר על שרשרת לוגיסטית, אחר כך, לא עכשיו. כי כל טוב, אז עד שיעלו לי את המצגת, אז קצת עליי, כמה דקות. אני ארז, עכשיו התחלנו בלסוטו. לא, אני לא, אני באיסטרנטיבי. גידול, יש לי כבר רצינות. כמה מעטים פה, 200 קילומטר? זה ווינר. רגע שתוצאה משקיע. כן, ווינר. אתה חזר לבקור? אפשר. רוצים לעשות אני היצרן ואני השיווק ואני הכל, זה החברה שיווק. מה שאתה אומר, זאת תשובה. ונעשה בדיקה נוספת. נכון, נסתם לדעת, נכון. בין היתר אחד הפטורים זה כאילו הפצה של הרבית בהתאם להמלצת משרד החקלאות. עכשיו, זה אני ששבא. שנייה, עכשיו הדבר הזה נסגר. אני צריך לתת לי מה הוא מתאים. הפעילות של כל נושא העולם התעשייתי שמדובר על הקנאביס.
איך רואה את זה הלוגיסטיקה, ואיפה בעצם אתם נמצאים כשאתם תגיעו לשלבים האלה. וירוחם זה לא משהו שיושב בתל אביב ולא בקריית שדה התעופה. המרחקים קצת גדולים, והמרחקים האלה עולים כסף. עולים כסף גם המרחקים, גם עלויות. אז בעיקרון, שמענו את ההרצאות ב-HDR רפואום. אוקיי, אז בעיקרון דיברנו על כל נושא, שמעתם על כל נושא, הדרישות הרגולטוריות. אז בעצם אנחנו מדברים על, כשאנחנו מסתכלים בכלל נושא הקנאביס, אנחנו מתחילים מהאמנה לסמים, אנחנו ממשיכים הלאה דרך ה-UN, דרך ה-WHO, שזה ארגון הבריאות העולמי, ואם כל אחד תיכנסו ותסתכלו, כל אחד מהם נתן את ההיבט שלו, הכניס את הרגולציה שלו, נתן את התקנה שלו, הגדיר את המגבלות ואת הגבולות של תנועות של מה שאנחנו קוראים היום סמים. עדיין הקנאביס נמצא בתוספת הראשונה, הוא עוד לא יצא מהתוספת הראשונה והשנייה, תלוי על מה אנחנו מסתכלים שם, אבל בעיקרון הוא יושב שם ודורש בעצם רגולציה ברורה בכל התנועה שלו ובכל הלבלים שלו למעט זרעים. אני לא אעלה אתכם. אנחנו מסתכלים כעת קצת פנימה ונכנסים קצת למדינה שלנו, אז בעצם אנחנו מדברים על הנוהלי IMC, שעליהם דיבר יובל. נוהלי IMC בעצם, מי שקרא אותם ועובד על פיהם ומבין אותם, אלה נוהלים שדי מגדירים לא רק את המה, אלא גם את האיך. הם לא מגדירים את המה, הם מגדירים גם את האיך. אם מסתכלים על ה-IMC GMP, ואם מסתכלים על ה-IMC GDP, ואם מסתכלים על ה-IMC GSP, מאוד מוגדר שם המה והאיך. איך אתם תעשו את התהליך שילוח שלכם, איך תאבטחו את זה. זה לא רק דורש הבטחה, אלא גם איך אתם תעשו את ההבטחה, או איך אתם תשמרו את המוצר שלכם בסופו של דבר, אז גם מוגדר בפנים איך אתם תעשו, לא רק מה נדרש בשביל לשמור את המוצר. אני עובר פה קצת יותר מהר, כי באמת אלה הנהלים, דיברו עליהם ושמעתם עליהם מספיק. ובעיקרון נמשיך הלאה, אז נדבר, יש את תקנות הסמים בישראל שאמורות להשתנות בשלב כזה או אחר וכולי וכולי. אני לא אעלה אתכם יותר מדי בכל מה שקשור לעולם התקנות והרגולציה, אבל כן חשוב להבין אותם, שכשאנחנו בסופו של דבר עושים את הלוגיסטיקה למוצרים האלה. זה הרעיון. ובסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים, הוועדה בין משרדית קיבלה את ההחלטה שהולכים לייצור, ובייצור בעצם הגדירו שאפשר יהיה לייצר כמעט כל דבר שקשור לעולם הקנאביס. ואם אנחנו מדברים עם היקר, אז בעצם מדברים רק על מדיקל קנאביס ולא על כל השאר. מה זה כל השאר? אז זה בדיוק הנקודה. ואני אומר שפה יש קאץ' מאוד גדול, ובעיקר למגדלים. תקנות אומרות בעיקרון מותר לייצא, או אפשר יהיה לייצא תפרחות. אם אתם שואלים את היקר, אי אפשר יהיה לייצא תפרחות. לא יאשרו את הייצוא של תפרחות. אז זה איזשהו גאפ ראשון שעליהם צריך להסתכל. וכמו שאני מבין, וכמו שהיה לי שיחה עם טל, וישבנו ודיברנו, אז כן מקצים לכם שטחים לחוות, וכן נותנים לכם את המקום, וכן תקבלו את הרישיונות, וכן תקבלו את ההטבות וכל מה שקשור לזה. אבל אם אתם רוצים להסתכל מה קורה בעולם, חברת טילריי למשל, אחת החברות הבינלאומיות, אישרה את הרחבה שלה במקסיקו, ומשנה תפרוחות בעולם, בייחוד לאירופה, וממשיכה את הייצור בעצם בתוך אירופה. בתוך מתקני ה-UGMP שלהם, הם אישרו את התחוות במקסיקו, ומשנים תפרוחות לאירופה לייצור. אז זה מהלך שחשוב לכל, ושמעתי וראיתי שיש פה הרבה מאוד מגדלים מסתובבים כאן. זה משהו שימו במיינד, כי באמת הקטע הזה עוד לא סגור, אלא כן יש את העניין, אפשר לראות את זה, מופיע העניין שאפשר להוציא תפרחות. היקר לא הולך לאשר את זה כל כך מהר. למה? כן, הנושא הזה עלה בגלל תדמית. השאלה הזאת נשאלה בכנס אחר שיוצאתי בו, ישב שם גם דוד המנבט,
והשאלה הזאת עלתה למה לא יאשרו תפרחות, ובעצם זה בא ממקום של לא רוצים לייצר לישראל תרבית של יצואני צפים. איך בטרוקון מייצרת לתוך גרמניה? מסכים איתך לגמרי. אז כנראה טלתי אלא עוד קצת עבודה בתקופת המגדלים. אבל בעיקרון זה הנקודה. אז להבין, זה קורה היום. זה קורה היום עם חברות בינלאומיות שהן מוציאות את זה ממדינות דרום אמריקה. הן מוציאות את זה. יש כבר כמה מדינות באפריקה שמהן יוצאות, למרות שאפריקה גם האמנה אמרה שהיא לא כל כך רוצה לראות גידולים שמגיעים לאירופה מאפריקה, אבל כבר אושרו כמה חוות משם, וכן מניעים תפרוחות. מדינת ישראל לא רוצה לפגוע בתדמית שלה ולהפוך להיות מדינה שמייצאת סמים, לא רוצים להסתכל על זה ככה. אז כרגע זה מדבר רק על תדמית, לא מדבר על שום דבר אחר. אין פה שום דבר אחר שאומר את הדבר... התפוחות אומרות איזה טיפול להקפאה משהו לכם לצעות. שמתאפשות דברים כאלה, שומרים אותם במצב... מייבשים אותם. מייבשים? כן, אתה לא יכול להוציא תפרחת שיצאה מגידול כמו שהיא. היא לא תעמוד בדרך. היא תיגמר עוד לפני שאתה תגיע ליעד בצד השני שלו. היא עוברת את תהליך הייבוש עוד לפני שהיא יוצאת. אם מישהו היה בביואל ביקר וראה את אותו חדר ענק של הייבוש, אתה יכול אחרי שאתה עושה את הייבוש, פשוט לקחת אותם, לארוז אותם ולהוציא אותם, להוציא אותה לחול. אתה תוציא אותה יותר שמורה מאשר אתה תוציא אותה כתפרח, שלא עברה את התהליך הזה. כי הצמח עובד, הצמח עדיין עובד כל הזמן. אוקיי, אני בא בעולם הלוגיסטיקה, אני מוביל צמחי תבלין. צמחי תבלין עובדים כל הזמן, שתבין את זה. צמח הוא כל הזמן עובד. וזה לא פוגע במיצול אחר מכן? כנראה שלא. הם עושים את זה כבר כמה שנים. אז כנראה שלא, כנראה שהם יודעים איך למצות את זה אחר כך ולהוציא את מה שהם רוצים משם. אני חושב שאנחנו מתקבים את זה יותר מדי. לא, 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 מדי, כי זה לא הוגדר, וזה לא בטוח איך זה הוגדר בסוף. ואני כן חושב שיש לו תפרחות. בוודאי שיש לו. ויגדירו בדיוק באיזה מצב. נכון. וכל זה עוזר לסגר. העניין של יציבות, זה כל העניין של איך תוציא אותה כדי שיהיה לך יציבות בשביל שתגיע לצד השני. בדיוק, אז יגדירו את התנאים. והחקלאים יש להם לובי מספיק חזק בשביל לקבל את האישורים. אז זה מסוג הדברים, ועליו אנחנו בעצם מתפקדים. כשאנחנו בעצם מדברים על נושא של ייצור, בעצם אנחנו מסתכלים על ארטיקל 31 מתוך האמנה, יצוא יעשה רק לאחר קבלת אישורים, אז אנחנו נוגעים בנושא אחד שהוא קצת יכאב למי שיגיע לשלב הזה, וזה בעצם לא, בשונה מנרקוטיקה, נרקוטיקה בעצם מקבלת אישורים שנתיים ממשרד הבריאות לצורך יבוא של מוצרי מוצא, ליצור תרופות עם מרכיבים נרקוטיים. זאת אומרת, כל חברה מחזיקה רישיון שנתי, עם כמות מסוימת, וצריכה להציג בכל משלוח שהיא מביאה או בכל רבעון, היא צריכה להציג את הרקונסיליאציה שלה למשרד הבריאות, ולהראות שהיא לא חורגת מהכמויות המותרות לה לאורך כל השנה. הקנאביס עובד אחרת. הקנאביס עובד ברמה שכל רישיונות הייצוא והייבוא יהיו לכל משלוח שייצא. אם מישהו מבין מה זה אומר, זה אומר עיכובים של לפעמים של שבועיים עד חודש, עיכובים ביציאות. אוקיי? כי זה מתחיל בתהליך מאוד פשוט. היבואן שרוצה לייבוא מכם מחול, צריך לבקש את האישור יבוא שלו. את האישור יבוא שלו צריך לשלוח לכאן, כדי שפה ייתנו לו אישור ייצוא. ואחרי שיתנו לו את האישור ייצוא, צריך לשלוח את זה לשם, כדי לפתוח את המערכת שלו, להגיד למכס שהוא יכול לקבל את זה, בשבילך להכניס אותו. זה תהליך שלוקח סדר גודל שבין שבועיים לשלושה שבועות חודש. תהליכים שהם יחסית ארוכים היום, והסיבה, והדרך, מה שקורה עם זה היום, זה פשוט הסיבה היא שזה נע, וזו ההחלטה באמנה דרך אגב, זה עדיין בתוך האמנה, ואני אגע בזה עוד שנייה מה הולכים לשנות שם, אבל כרגע באמנה זה שכל משלוח ומשלוח מתחום הקנאביס צריך לקבל אישור יבוא וייצור. הוא לא יכול לנוע על רישיונות שנתיים, אין רישיונות תקופתיים לטובת התחום הזה. איפה זה הולך להשתנות? ה-WHO, ארגון הבריאות העולמי, הפיץ מסמך של, שבעצם מבקש לשנות כמה פרמטרים בנושא של קנאביס רפואי לאחר כל מה שהם ראו, ובעצם אומר דבר מאוד פשוט: א', נושא הקנאביס מבחינתם צריך לצאת מאמנת הסמים ולעבור לאמנת הרוקחים, ולהכניס אותו לאמנת הרוקחים. התוספת השנייה, לא ילאה אתכם, זה פשוט להקל על רגולציה בכל מה שקשור לעולם השינוע,
ובחלק השני של זה בעצם להעביר את זה לרישיונות שנתיים כמו שזה עובד בנרקוטיקה. ואז זה יקל מאוד גם על התנועות שקשה מאוד לעשות אותן. אתה לא יכול להשאיר מוצר כזה תקוע בדרך, איפה שרוב... אתה לא מוציא אותו עד שאתה לא מקבל אישור, הוא לא יעבור את המכס, הוא לא יעבור את המכס עד שאתה לא יהיה לך אישור ייצור רשום במכס שהוא רשאי לצאת בכלל. זאת אומרת, רק שלא סוגר את הבירוקרטיה הזאת, אתה לא יכול להזיז. ואם אתה תוציא את זה כי צד אחד הוציא בטעות, הוא לא ייכנס בצד השני. זה לא יקרה. אתה יכול, אז אתה תיתקע להרבה מאוד זמן, כי מעבר להסתכלות של הרגולציה, תסמים, ורוקחות, ומשרדי בריאות, יש גם את תהליכי המכס והמיסים. מוצר שנכנס לתוך מדינה ומגיע לצד השני, כשאין לו את האישורים, העלויות שלו כבר הן אחרות כשאתה רוצה לשחרר אותו. זה לא אותם עלויות שאתה מקבל את זה לפני שהוא יצא. אז זה עובד לשני הכיוונים, אוקיי? נקודה נוספת, ה-GDP. ה-GDP האירופאי מדבר על שני פרמטרים. אחד זה להוביל את המוצרים, להוביל את המצורים, אני מסתכל על ה-EU-GDP, להוביל את המוצרים בטמפרטורה כפי שהוגדרו על ידי היצרן לאורך כל נתיב השילוח שלו. זה דבר אחד. והדבר השני, ותסתכלו את ההבדל, ה-GDP אומר בצורה מאוד ברורה, תוביל נרקוטיקה או מוצרים פסיכוטיים בצורה מאובטחת. זה מה שהוא אמר. אם אנחנו מסתכלים על IMC-GDP, אנחנו מקבלים שם לא מה אני דורש ממך, אלא איך אני דורש ממך לעשות את זה. אוקיי? וזה קצת שונה. כי מבקשים ממך, ב-EU מבקשים ממך להעביר את זה בצורה מאובטחת, אתה תקבע את הסביר. ותציג לנו שאתה גם יודע לשמוע. פה מדברים איתך אחר. מי שזה מכיר את התחום הזה, אז עד קילו תוביל ככה, מקילו עד 5 קילו ככה, 15 קילו כבר תביא חצי ממשטרת ישראל, ועוד שתי חברות אבטחה, וכו' וכו'. אגב, אתה מדבר כל הזמן על הייצור. לוגיסטיקה, אני מדבר בכלל. אתה בשביל להוציא מאירוחה, מחר בבוקר, תרצה להוציא מאירוחה, משלוח לחו"ל, ומשלוח, בוא נקרא לזה, משלוח מסחרי, אתה לא תוכל א' להוביל אותו ברכבים משוריינים כמו שהפרינס מחזיק היום, שתיים, אתה צריך רכב מבוקר טמפרטורה, הפרינס או כל רכבים משוריינים האלה הם לא מבוקרי טמפרטורה, הם ממוזגים אבל לא מבוקרי טמפרטורה, שלוש, אתה צריך להרים מערך אבטחה שלם בשביל להוציא אותו מכאן לשדה התעופה, אוקיי? מה זה אומר המערך אבטחה? אם זה בעל 15 קילו, אתה תידרש להביא פרינס שיקח את זה, אתה תידרש להביא רכב, עכשיו זה לא פרינס אחד. אבל זה לחול אתה מדבר. ואם אני רוצה לקריית שמונה? עדיין, זה אותם תנאים. אותם תנאים? אותם תנאים בדיוק. בתוך הארץ זה אותם תנאים. אני מקריא לך את מה שדורש ה-INC-GSP. ואם זה פה, עכשיו, לא, יש זה, פה שדה תעופה 5 קילומטר. שנייה, תכף נדבר גם על שדה תעופה שלא 5 קילומטר פה, הוא יותר דרומה, אבל תכף נגע גם בו. ובסופו של דבר, כשאתה מסתכל על זה, רק כשתבין איך היקר רואה את זה, או איך המנבט רואה את זה, או איך משטרת ישראל רואה את זה כרגע, הובלה ברכב אחד. אם עכשיו אתה צריך להוביל כמות שהיא שני רכבים, אתה לא יכול. אתה צריך להתבצע ביום אחרי יום. אי אפשר להוביל שני רכבים ביחד, או שלושה רכבים ביחד, בשביל להעביר את כל הכמות, זה לא נחשב הובלה אחת. אוקיי? אז גם ההובלה שלך החוצה, להגיע לנתב"ג, להגיע לרמון, מאלצת אותך לאורך דרישות התקן הישראלי, מאלצת אותך לעשות את זה בשביל...